התקשרתי בבקשה ל-662. קבל. וואלה, יא אבו יונס, יש את בני אדם מכתרע לא רע. וואלה, עשני את הריק הזה. קבלנו חצים, הם חייבים עוד אינפורמציה לגבי מיקום אפשרי של המתאבד. המתאבד לא בפנים, אני בטוח. הוא מתחבא איפשהו בתוך ירושלים. אני הולך להיפגש עם עשיו. סנפון, אני עוזק. היד הטלפון אחסן. מה, מש לך תקולי נופי של סייל? אני מדבר להתפוצץ במרכז רחוב קינקורש לפני 15. דמי אברהים באל ג'זירה. אני אסכים שאולי יהיה פחות עם בגאיה. בחולו למסרי. סנפור, בעיני שסבאלי היית בעתק. צריך שעשה בזביל אותנו לפגישה הבאה של אברהים. הוא יכול לגדול, להתברג באל-אקצה, לא חבל להקריב אותו? 3 חודשים העביר כסף מתחת לאף שלו. עוד מנסה להגן עליו? וחלה וחס אלקטריזק, יאללה טוב! מונו ואין. סנפור, חביבי. כיפאק. כיפינטה. סנפור.